carnaval, futebol, não mata, não engorda e não faz mal. Carnaval, futebol. פיינל פור, ליגת קורונה, פוג'י וולי 2009, תראו איזה טירוף הולך כאן במגרש. תכירו את הפאנל שלנו עם איציק זוהר ושלום מיכאל שבילי, שם באוהל. בוא תעזור לי קצת, אחד המשחקים היחידים שאני לא מבין בהם כל כך. תעזור לי, מה הולך פה? אתה מבין יותר ממה שאתה חושב, ומי שלא מכיר, מי שכן מכיר, תסתכל איזה קרנבל הולך פה, שבת שלום לכולם, שבת שלום לכל הצופים. ותן לי להתחיל במשהו עצוב, בסדר, איציק? זה שאני סיימתי את המקום, במקום החמישי בליגה, זה שאני יושב פה זה עצוב. אתה יודע למה? זה שעכשיו אני לא לבוש פה, לא לבוש אחי, ועושה כזה כפיים לקהל, זה עצוב. הפיינל פור מתחיל. קבלו במחיאות כפיים שערות את קבוצות ליגת קורונה פוצ'י וולי 2009. מקום הרביעי, יהלומי פיצ'אצ'י. אם יהיה ניצחון, אני מבטיח לך שאגה. אני מרים אותו על הכתפיים, לא הוא אותי. בינתיים אני ארים אותו. במקום השישי, נגב אילת. השקעתם כל העונה, כל שבוע הגעתם מאילת, הגעתם ליום הזה. לזה התחלנו. תחילת העונה לא ציפינו לזה, אבל הנה אנחנו פה. אנחנו באנו לנצח. ובמקום השני. אריות גורדון! איזה יופי. אווירה מדהימה. הקבוצה המובילה בטבלה בליגה, סלארן מיקה! היום, מי אין מה, אמיגו. צריכים לקחת מקום ראשון פעם שנייה. מצפים לנו משחקים מדהימים, אנחנו הולכים לראות קודם כל שחקנים מדהימים, שאחד מהם הוא מברזיל, ארץ המוצא של הפוצ'יבולי, סנדרו אלמינו, שבהחלט שיפר וגרם למשחק הפוצ'יבולי להיראות אחרת בארץ, העלה פה את הרמה של השחקנים. קבלו את השחקן הישראלי שלי בקורן הפוצ'יבולי, 2009, סנדרו אלמינו! שני משחקי חצאי גמר, במשחק הראשון אנחנו נראה את סאנל ניקה, מובילת הטבלה, משחקים מול יהלומי ביצ'אצ'י, ובחצי הגמר השני אנחנו נראה את נגב אילת מול אריות גורדון. כנגד כל הסיכויים בפיינל פור, אני מקווה שהיום, למרות שהסיכויים קלושים, שננסה איכשהו להפתיע. מה? פיינל פור, כיף, אובי, סנדרו. בעייתי. איליו. לא הכנתם הפתעה? ההפתעה שאמיר יהיה היום... יאכל את הרשת. יהלומי ביצ'אצ'י אמרו, תאכל את הרשת היום. יאללה, נו. באתי חנב את אלה שמדברים. יש לי מקום להפתעה. לא, אין הפתעות. יהיה משחקים, תענה לי כאלופים, בסופו של דבר, בתכלס, בנייר. זהו. טוב, מגיש. נראה מרכז. לפי דעתי, לפי מה שאני רואה עד עכשיו של יהלומי ביצ'אצ'י זה לתת את ההגשות לאמיר כדי שגם הוא יתקוף ובונים על הטעויות שלו. אז של סנדו היה קטנה של אמיר ברשת ומחזיר את מה שעשו לבונים. קטנה של אמיר, איזה הוא טעון ברשת של סנדו. קטנה של אמיר, איזה יפה הטעון של סנדו. אלופים, רשום פה, זה כבר רשום, הם אלופים, זה הם. קמפיונה. קמפיונש. סעד בוסר ואליון שיטות, ולא רבות שיום. בטעם של ג'וב, נפלא את הכדור, יהיה מאוד עבדה על העונה של אובה. סעד בוסר, הוא מסתיים במשחק הראשון, ומסתיים בניצחון של סלניקה, יעלומי מיצ'אצ'י. הלוואי והם
שהם יקחו. אני אוהב אותו לסנדרו, יוסי גם אחלה, אבל... משחק אחת, סימנתם וי. גם השני מקווה, אנחנו מפצים אחד על השני, מתי שיש לי יום רע, הוא מפצה, מתי שיש לו... אני מפצה. כן, פה בפינאו, אין די לאט, יש לי אונג'ה גורנו, מונדה מה שאתה בא אלו שיאלי. מה פצה הוא שוגו בואו, תום בואו קונטו יס. שלום, רגע לפני שחצי גמר השני מתחיל, ספר לי קצת על היכולות של שתי הקבוצות, יוסי, וירטואוזים גדולים, והדר ומתי, שחקנים לא פחות טובים, פחות נוסים, שכל הכבוד נחוץ להם, וספר לנו חצי גמר מדהים. לא קלה עבודת הפרשן. אני לא יודע איך הם עושים את כל המילים האלה, אולי מהדור. המילים הרשמיות הן מתאמות לי. אני אכל להגיד את חיים, אני אכל להגיד את חיים, אני אכל להגיד מה אתה אומר על האווירה פה? מדהים, יש קודם כל את הגרעין הקשה שם למעלה. שים לב. הכינו שירים? הם הכינו, הם כתבו אפילו רשום לשי על האחורה, כדי שמישהו לא יודע את המילים שיבוא לקרוא. מי שלא תופץ אליו. ישנתם בלילה? אני לא כל כך, האמת. לא כל כך. לא מספיק טוב. ישנתי טוב מאוד. סיכויים שווים, הגענו לפה. שווים? סיכויים שווים, הגענו לפה. בטוח? הכל יכול להיות. חבר'ה האלה מגיעים מאלת, לא חבל? שעשו את הדרך הארוכה, הם עשו אחלה עונה, מקווה שהם ישחקו טוב. ספורט, משחק אחד, כדור עגול, בואו נעשה את זה. משפחת כהן בהרכב מלא. נכון, לא הכל, אבל יש עוד שניים. חגיגה, קודם כל אירוע מצוין, יפה, תענוג לראות בעיניים. אושרי יהיה שוב אלוף היום? אני מניחה שכן, זה מה שהוא יודע לעשות, להיות אלוף. ראית איזה משחק הוא נתן? אז נצפה, הנה, תראה את האוהדים שלו. אוהדים אישיים. אנחנו שותפים לדירה וזה יצא מהבית שלו. אושרי נצח, אני פיניתי מדף בין האוסקר שלי לאוסקר שלו, שמונח בדיוק לפרס הזה. מי נצח היום? מי נראה לך? בטח שאריות גורדון. למה? כי הם פי אלף על כולם פה. שמי, אריות גורדון מול נגד אלעד מערכה שנייה. גורלה הסרט של יוסי. אדם פי שגור לאחור, רק מגיע הכדור, מגיע הכדור, מגיע הכדור, שקופה מאוד, הכדור הזה. מתפסס, זה אושר המספר, זה גם הכדור. נגד אלעד, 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 יואו, איזה קרב, ראש שלום, שלום, אמת הכבור, מה אתם עושה אליו? תודה רבה, חתי, ו... בואו, אתם רואים שאתם נפלאים. אני חושב שאם זה ישיר ככה, יכול להיות, יכול להיות שנגד הרלת תשיבו לך את הערכה. אתה רגע אשי, כשאתם אומרים שאתם נחברת, אתם לא הולך רק את זה, אוי, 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 נגב, נקודה! נגב, אלעד, תוכנית מערכה! נגב, אלעד, והם לא חיירים! נגב, אלעד, מנצחים במערכה השנייה! רק בשביל ליצור עניין, אני מאמר על נגב, אלעד. עכשיו, אני אסיים לדבר. בוא נראה ממה נגבים עכשיו, הגענו למאנטן, ובהצלחה לשתי הקבוצות. אם הכדור,
אנחנו במתח היסטרי פה, אני אפשר לו כל נקודה מוציאה לנו תמיד, משחק, תענות, פשוט תענות. אני מזכיר לך את שישה חמש עשרה תשע. אז נגיד נדבר, אושי. רגע האחרונה של יוסי, זה מה שנגיע לפה. נקודת התולעה למשחק. אושי בחבור. היה חזקה של אושי, על הראש של הדר, מגיע את הגדול, שלא רגע על הרצון שני, זה מגלגל! 18-17 לנגב אלעד, 17. אמרתי לך, הכדור עגול, אנחנו באנו בשביל לפלייאוף, לא בשביל להיות תמונה, לא בשביל שיצלמו אותנו ויגידו נגב אלעד, באנו בשביל להילחם, במשחק אחד הכל יכול להיות. עשו סקר כל השבוע, מי לדעת כל השחקנים לוקח, הם או אמיר? אז יש עוד משוכה בדרך. חלומות הכי גרועים, חשבת שזה יקרה? האמת שלא, לא, בגלל שלא, חשבתי רק על הגמר, לא ספרתי אותם בכלל, קיבלתי הפתעה וכל הכבוד להם, שיחקו מצוין. זה דבר שהוא מרגש, ואנחנו בתור אלעתים מרגישים איזה גאווה שנותנים לעיר אלעת, שסוף כל סוף יש משהו באלעת שגם בערוץ 5 רואים אותו, ולא תמיד בעיתונים והשורות הקטנות. מבאס. אין דבר, זה רק ספורט וזה משחק ונהננו. בכל מקרה נהניתי. ויה יגיע הערב לאלעת? עבודה קשה, קצת מזל. והכל יכול להיות. שלום, אני עוד לא התאוששתי מהחצי גמר האחרון שהיה. אמרתי לך שהולך להיות חצי גמר מטורף. לא ציפינו למשחק הזה צמוד, ובטח שנגב אלעד לא יעלו לגמר. אין דבר כזה מעמד גדול, יש דבר כזה התרגשות קטנה שאוכלת אותך מבפנים. אני מוריד את הכובע, וגאה תהיה מילה שחצנית, אני לא גאה בהם, אני פשוט, אני מקנה להם קנאה טובה. קנאת ספורט, קנאת ספורט. כן. אני כנראה צריך ללמוד מה זה ספורט. צריך לדעת לפעמים לקבל את זה שברגע הנכון אתה לא לוקח את זה, וזה הקסם במשחק הזה. חוויה פה הייתה אדירה, הקהל היה מדהים, כל האירוע הזה אדיר. דיברנו רק על הגמר והסן הניקה, והסתכלנו על המשחק שלהם ולמדנו אותם. היינו מאוד מוכנים אליהם, ומשהו קרה בדרך. אם זה נתון לבחירה שלך, ואומרים לך תבחר, קוד באוסקר עם לבנון, או בגמר פוצ'יבולי, מה היית מעדיף? וואו. עכשיו, אחרי שכבר הפסדתי את הגביע פה, אני בוחר כל נוער. הלילה ירד על נמל תל אביב, משחק הגמר. הקבוצות שעלו לגמר, סן הניקה וההפתעה, נגב אלעד, הולכות להתחרות עכשיו. אתה מאמין שנגב אלעד יכולים לעשות את אותה הפתעה שהם עשו נגד אושרי ויוסי? אני חושב שהם יתנו פייט ראוי לסן הניקה, אבל לפי דעתי... Falei que não ia ter jogo fácil. Todos esperávamos o Leão de Gordo contra Sai Nick. Que veio lá. אני בעיקרון שמח, למה אלעתים זה חבר'ה שאני הייתי מאמן אותם בהתחלה. אנחנו הולכים לתת הכל בשביל שהמשחק הזה יהיה מעניין. ומי יודע, אולי נפתיע גם בסוף. אתה לא מפחד שהתלמיד ינצח את המורה? הלוואי. אם הוא יצא, אני אשמח. באמת? לא ייתן לו, אבל זה אני אשמח. תשמח להפסיד בגמר? אני לא אפסיד, אבל אם... ואני לא אומר שאני אפסיד, אני אשמח, כי אני אוהב אותם כל כך. הם לא סופרים אותנו וזה לא מעניין אותנו. אנחנו הגענו לפה, אנחנו בלי לחץ, באים ליהנות ולעשות את הדברים, משוחרר. הכנתם הפתעה?
בוא נראה במשחק, מה יהיה. נכון לעכשיו, סנדניקה פשוט ליגה אחרת. שלום, אתה מסכים איתי, אני טועה. בינתיים כמו שזה נראה ככה, סנדניקה באמת אמרה אחרת. מסתער, אחורי קלחנר, לא את מוסוס, אבל יש לך גם תוצאה של סוס. והגבור הזה יוצא החוצה, 16, 7 לסנדניקה, איזה נשמח. פשוט לרמה בליגה אחרת. ובירת פייה של הדר מכבריגל גם כן מסעדו ואמיר קרוב לרשת, מתחיל להגיע ונצחון במערכה הראשונה. אז הרי מרכז המגרש הזה היה. אמיר עולה עם דיחה קטנה קרובה לרשת ועוד נקודה עבור אותה שקרה. מתי פה מגיש? אמיר מחזיר, אבל של מתי הכדור הזה. רגע נצחה וכאן מוחת אלופת ליגת קורונה, פוטבולי 2009. פיניטו, סנדניקה אלופי הארץ, נגמר. למה לא אמרת קודם? אתה לא מקשיב. סנדרו מספר אחד אם לא הוא. אני מגיע, לא יודע לב. תלג, מורדי פרציפת, הוא כמו עמיד את סקלטונה. וז'אמרו נופרוס, ובייסר, שמם סדק וואל, לבוקרות, מפש מציאמיל. מי שיעבוד הכי קשה גם יזכה בעתיד, זה רגע, שנייה. מה אתה מרגיש עכשיו? שמיים. Não dá mais pra segurar, tô viciado em você, vambora! Aqui tá assim, um Michele, liga a cor, a futebol e alta, em bateja, dá pra ver, mas vixi! Já estou ficando louco, não dá, não dá pra segurar. Dá uma cor na chenil, liga a velar! Medalhas יפות, אנחנו שמחים שהגענו להישג הזה. עשינו את המקסימום בשביל שנה ראשונה. אני מאמין שהגענו לציפיות שרצינו להגיע אפילו קצת יותר, וזה משאיר לנו טעם לעבוד בשביל השנה הבאה, להגיע לפודיום אחד לידינו. אנחנו על המפה, אנחנו נשארים על המפה. הם ניצחו בכל המשחקים שהיו להם בליגה. שבלו את הענקים, סנדניקה! אלופי ישראל בפוג'י וודי משנת 2009.